נבחנו בבעיה לפני כמה חודשים. פנינו לגננת לשאול את ההתנהגות של הילד, למה יש לו פחדים, למה הוא עצבני, למה הוא כועס, למה הוא עצוב. לא קיבלנו תשובות ראויות. קיבלנו תשובה בעצם שהכל בסדר, אין מה לדאוג. הילד נהדר, מקסים והכל נהדר. הילד שלך בן 4, בעצם מה הוא מספר לך שקורה בגן? הוא התחיל לספר לאחרונה שיש הרמת ידיים, הגננת סותרת לו, יש עונשים מאוד חמורים, סגירה בשירותים, סגירה במחסן, וזהו, אנחנו רואים את ההתנהגות בבית ומבינים שיש בעיה. מה זה גורם בעצם לילד שלך לעשות, להרגיש? הוא עצבני מאוד, הוא מפחד מכל דבר, הוא לא נכנס לשירותים לבד, אלא אם כן יש ליווי, וגם זה במסע שכנועים. הוא לא רוצה ללכת לגן. לפני חודש וחצי בערך היה מסיבת יום הולדת בגן, מחוץ לשעות הגן למעשה, ושם למעשה ראינו שההורים נותנים את אותם סממנים של הילד הזה יש בעיה עם השירותים, לילד הזה בעיה עם השירותים. כבר 3-4, ולאחר מכן הבנו שיש בעיה יותר רצינית, והחלטנו להיכנס עם זה יותר לחקירה יותר עמוקה. במהלך הזמן הילדים כבר התחילו לספר שיש הרמת ידיים, זאת אומרת היא מכופפת אצבעות, מעקמת ידיים, נועלת בשירותים, מוציאה למרפסת למעשה לבד, כאילו שהילדים נמצאים בזמן שאין אף אחד תחת ההשגחה של מישהו מבוגר, שום גננת. ולמעשה זו הייתה הסיבה שכבר החלטנו ללכת למשטרה, הגשנו את התלונה. זה לוקח לנו קצת זמן, אנחנו מבינים את הבירוקרטיה של כל הדברים, אבל מבחינת העירייה והרשויות השניות, משרד החינוך, אנחנו רואים שאנחנו נתקלים למעשה בתגובה שאין להם מה לעשות. כמה זמן לדעתך זה כבר קורה כל הסיפור הזה? למעלה מחודש, שזה כבר תחת מצב שהם כבר אמורים לפעול. הבן שלי לא מסוגל להיכנס לבד לשירותים, הוא לוקח את אחותו הקטנה בת 1.5 שנה, שתיכנס איתו לשירותים בשביל שהוא יעשה פיפי, הוא בן 4.5, זה לא היה הדברים האלה לפני כן. והוא גם סיפר שהוא שם אותו בשירותים ובמחסן, ויש לנו עוד כמה תופעות איתו, שהוא חורק שיניים בלילה, והיה לנו עוד כמה דיבור עם כמה הורים שגם הם חורקים שיניים הילדים שלנו, וככה התגלה לנו פחות או יותר הדבר הזה שזה לא רק מפחד או משהו, עצבים, או אנחנו לא יודעים עדיין בדיוק ממה קורה הדברים האלה. אני הפסקתי לשלוח אותו לגן כבר שבועיים. שבועיים קודם לכן הוא הלך לסירוגין, ועד שגילינו מה שגילינו, החלטנו לא לשלוח אותו בכלל. הטענות שלנו הן כלפי משרד החינוך, העירייה, שאוזלת היד שלהם, התשובות שקיבלנו הן למעשה ידינו כבולות עד שהמשטרה תחליט כך וכך. הבנו שיש מקרים מאוד מאוד חמורים שם, יש ילדה שנשכחה נשכחה, עוד פעם אני מדגיש את זה, במרפסת, בזמן שמזג האוויר היה קר מאוד, הילדה הגיעה למצב לא טוב, היא הכחילה. אני יודע שיש ילדה שנסגרה בתוך המחסן, אני יודע שיש ילדים ממש שנהנו בשירותים, הבן שלי ספציפית, אני יודע בוודאות, הוא נסגר בשירותים לזמן מסוים, וגם כשהסייעת ניגשה אליו לבדוק מה קורה איתו, הגננת התיחה בה לא להוציא אותו החוצה ולא לבדוק מה קורה איתו אפילו. זאת אומרת שזה דבר מבחינתי שהוא לקוי, זה מצב חמור ביותר, זה התעללות בחסרי ישע, מה שמוגדר. הילדים שלנו הם חסרי ישע. אני מרגיש שבתור אבא אני כשלתי בזה שלא יכולתי להגן על הילד שלי בזמן שכן הייתי צריך לעשות את זה. וכאן הלב שלי נשבר, ואני פשוט כואב את המקרה הזה. אתם לא מבינים לאיזה מצב הנשמות שלנו הגיעו. אנחנו ממש בזעזוע עמוק ביותר.